שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 באוגוסט 2016, יום של ליקוי ירח בדלי. תמיד שיש ליקוי ירח, הירח בעצם עומד מול השמש. בעצם מה שקורה זה שהאור של השמש שמאיר בדרך כלל את הירח מסתתר לרגע מאחורי כדור הארץ. כלומר, אתם יכולים לחשוב על כדור הארץ במרכז, השמש בצד אחד, הירח בצד שני. ולרגע אחד, כשאנחנו עוברים בדיוק באמצע, הירח מפסיק לזרוח. ורגע אחרי זה, הוא חוזר. והירח באסטרולוגיה אחראי על כל העולם הרגשי, הפנימי שלנו, על הזהות הרגשית שלנו. על מי שאנחנו בפנים. וכשליקוי ירח מתרחש, זה כאילו מישהו מוציא את הממיר מהתקע. עושים לנו התחול. אומרים לנו, בואו תורידו את המים על הישן ותהיו מוכנים להכניס את החדש. את הזהות החדשה. שלום ג'ורג'יה. מזמן לא ראינו אתך, נכון? רוצה לבוא? כן? כן, בבקשה. בואי, מוזמנת. אז בעצם אנחנו מורידים את הכסות הישנה ושמים עלינו כסות חדשה, רגשית, פנימית. אנחנו כולנו היינו צריכים ללמוד להתפשר יותר טוב ולחיות יותר טוב במגבלות ובתוך חוקים שהמציאות שלנו מחייבת אותנו. וזה אחד מהזמנים שאנחנו משחררים. משחררים את מה שצריך לשחרר ומקבלים את מה שצריך לקבל וממשיכים הלאה. הירח נמצא בדלי. והשמש נמצאת באריה. אריה מדבר על היצירה שלנו, על מי שאנחנו, על הזהות שלנו, על הרצון שלנו לקחת חלק בחיים ולהיות מעורבים פה, בכל מה שאנחנו עושים, באמת, עם כל הלב. והירח בדלי מדבר על הזהות שלנו בתוך הקולקטיב, בתוך החברה, בתוך הקליקה שלנו, בתוך הקבוצות שאנחנו חלק מהן, בתוך החברים שלנו, והקהילה והשבט שלנו. והאם העשייה שלנו, הם אחד מול השני, תזכרו, אחד מול השני, האם העשייה שלנו, האם היצירה שלנו, האם מי שאנחנו בוחרים להיות, זה באמת מי שאנחנו רוצים להיות? האם התפקיד החברתי שלנו, התפקיד הציבורי שלנו, התפקיד שלנו בקהילה ובשבט, הוא מה שבאמת נכון לנו בפנים. והשאלות האלה עולות על הפרק עכשיו. האם אנחנו כנים עם עצמנו? האם הפעולות שלנו נכונות? צמידות בין מרס לשבתאי. האם הזהות שלנו, החיצונית, כנה עם הזהות הפנימית שלנו? כל השאלות האלה עולות על פני הפרק. או האם אנחנו צריכים להמציא את עצמנו מחדש? הליקוי הזה הוא זמן טוב לחשוב על כל הדברים האלה ולהתכוונן ולכוון את הדרך שלנו, בין אם על ידי תקסים אישיים, פשוט שיהיה בטבע. אנחנו לא נוכל לראות את הליקוי כי הוא יתרחש בדיוק ב-12 בצהריים, אבל אנחנו נוכל להרגיש אותו. זמן טוב לעשות קצת דמיון מודרך וקצת לתכנן את החיים קדימה. מיד אחרי הליקוי הירח הופך להיות שחור. עדיין אנחנו בימים של מרקורי צמוד יופיטר, זה ממשיך, מידע חדש וחשוב שנכנס, תקלטו אותו, תספגו אותו, תפתחו אוזניים ועיניים, וכנ"ל לגבי מידע שאתם צריכים להעביר, לא לסתום את הפה, רק ללמוד להעביר אותו כמו שצריך, ובנעימות, בנועם. ונוס במשולש לפלוטו, ימים אינטנסיביים, גם במערכות יחסים וגם בדרך שבה אנחנו מביאים כסף לחיים שלנו, אנחנו יכולים לחוות שדרוג ועוצמתיות ועומק בשני המישורים הללו. תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו ליקוי מוצלח ומעניין, ואנחנו נתראה מחר. וכמובן, מי שרוצה ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי, מוזמן או מוזמנת ליצור קשר, כל הפרטים בכרטיסייה בסוף הסרטון. בשמי ובשם ג'ורג'יה, להתראות.